הלו. כן. כן, אני פה, אני מחכה לו. הוא ממש חמוד, אני באמת לא מאמינה שאני עושה את זה, זה פעם ראשונה. כן, זה בליינד דייט, נו. דיברנו, צודקנו קצת, הוא שלח לי תמונה. טוב, הוא נראה ממש טוב. כן. טוב, רק שלא יבוא לי פה איזה מישהו. חכי שנייה. לא, בסדר, זה לא. אוקיי, בסדר, תגידי מה השעה עכשיו. טוב, אוקיי, אז נדבר. ביי. אבל תקשיב, אחי, אני לא מוצא פה את איפה שהיא אמרה לי. כן, אני לא יודע, איזה פארק או משהו היא אמרה. וואי, אחי, תקשיב, היא אמרה שהיא נראית מה זה טוב. כן, היא אמרה לי שהיא גבוהה כזה, ובלונדינית, בירה, אתה יודע. מה זה? רגע. לא, סליחה, התבלבלתי או משהו. לא, חשבתי שראיתי מישהי. תקשיב, אני ממש לא יודע איפה זה. מה זה, אזור בנייה פה? לא יודע. אתה שומע? מה? כן, וואי, זה מעולה. תקשיב, אם אני אומר פיפסי, זה אומר שהיא נראית על הפנים. אם אני אומר דיפסי, זה אומר שהיא נראית טוב. כן, מה? אחלה אחי, מה זה תודה? יאללה, נדבר איתך. יאללה, ביי. כן, אתה תמיר? כן, מה העניינים? בסדר, מה, מצאת פה בקלות? כן, אני מכיר את האזור פה ממש... מעולה, אז בוא נראה את השבת פשוט. מה, איפה? לא, אתה אמרת שאתה מכיר את האזור די טוב, לא? כן. על הפארק, אולי נלך לפארק? כן. קצת חיים. אוקיי. מאיפה? מפה הכל כזה. אוקיי. מה, איפה את רוצה לשבת? על הדשא אולי? בדשא? מה זה? מה שלומך? בסדר. אתה יודע, אתה נראה קצת יותר גדול מהתמונה ששלחת לי. תמונה? כן. התמונה הזאת היא מלפני איזה שנה, מהבר מצווה שלי, את יודעת. מהבר מצווה? לפני שנה. רגע, אתה בן 14? בערך. מה זאת אומרת בערך? אתה אמרת שאתה בן 15, לא? אמרתי. רגע, באיזה כיתה אתה עכשיו, ט'? בשנה הבאה. מה, אתה רציני איתי? לא, מה זה כזה סיפור? כן, אחי הקטן בכיתה ח', אני לא מסתובבת עם ילדים קטנים. תגידי, מה הגובה שלך? לא יודעת, הרבה זמן לא נמדדתי. נו, מה, תגידי. לא יודעת, הרבה זמן לא נמדדתי. את יודעת במה עכשיו נזכרתי? אני זוכר שאמרת שאת בכלל גבוהה, ושאת בלונדינית ובהירה. שמעתי. סליחה. הלו. מה את אומרת? פיפסי? פיפסי שלנו? לא יכול להיות שפיפסי חולה עכשיו. אוקיי, אז אני כבר מגיע, אין לך מה לדאוג, אני כבר מגיע. ביי. מה? אני ממש מצטערת, פשוט הכלב של אחות של החברה של אמא שלי, פשוט הוא קצת חולה. אז אני צריכה ללכת לווטרינר לטפל בו. היה נחמד. ביי. ביי. יוני, מה העניינים? תקשיב, היה סבבה, היא נחמדה וזה, אבל היא שיקרה לי, אתה יודע? סתם.
היא בכלל לא בלונדינית. לא, אבל היא נראית טוב. יו, אתה לא מבין מה היה לי. היא אמרה פיפסי. עכשיו, היא אמרה שקוראים לכלב פיפסי, מאיפה לדעת? אולי זה הפיפסי שלנו. קיצור, אני לא יודע מה לעשות. היא עבדה עליי, אחי.